הורית לילדים מאושרים על הרצף, שמי שירה, אני אחות התפתחותית, והיום אנחנו נדבר על ועדות, ועדות כאלה שמיועדות להכניס ילדים למסגרות ולכוונן אותנו ההורים קצת לאיזה מסגרת הולך כל ילד ולמה. אז הוועדה הראשונה שאנחנו מדברים עליה זה ועדת אפיון וזכאות, ועדה ששונתה לפני מספר שנים, והיום הוועדה נראית קצת אחרת וגם נעשית קצת אחרת. הוועדה הזאת אמורה לקבוע לאיזה מסגרת הילד שלכם ילך, וגם מה הזכויות שלו בתוך אותה מסגרת, שלמעשה בגדול יש שלוש מסגרות. מסגרת אחת שהיא מסגרת חינוך מיוחד בלבד, דהנו גני תקשורת, גנים שיקומיים, גנים ייעודיים לילדים לקויות שמיעה, לקויות ראייה, או חלופת מסגרת. אלה האופציות בחינוך המיוחד. בחינוך החצי מיוחד חצי רגיל, דהנו כיתות של חינוך מיוחד בבתי הספר הרגילים, או שילוב. בשילוב יש גם נספח מסוים שהמסגרת ממלא, במידה וזה כניסה ראשונית למסגרת, שנקרא שאלון רמה. השאלון הזה קובע כמה נקודות, תכף נסביר מה זה אומר, יקבל כל ילד. כל נקודה שווה או X שעות מסוימות של סייעת או טיפול אחד על ידי איש צוות, זאת אומרת מרפא בעיסוק, קלינאי תקשורת, טיפול רגשי וכן הלאה, מה שניתן לתת באותה מסגרת. וזה בעצם מה שהוועדה הזאת נותנת. זאת הוועדה הראשונה שאתם נכנסים אליה, ועדת אפיון וזכאות. היא מתקיימת אחת לשלוש שנים, היא מתחילה תרום כניסה למסגרת ומסתיימת בסוף הזכאות של אותו ילד לחינוך. אם זה חינוך מיוחד בגיל 21, ואם זה בגיל 18 מסתיים, בגלל שזה ילד שהוא בכיתה רגילה או בשילוב, אז בגיל 18. זאת ועדת אפיון וזכאות, וזה מה שהיא בעצם מספקת. כדי להיכנס לוועדה צריך לתת אבחון בתחילת התהליך, בהמשך נסמכים על הדוחות מהמסגרת עצמה, וכך אנחנו ממשיכים. במהלך הזמן הזה שאתם נמצאים בוועדה, ואף פעם אל תוותרו על כניסה לוועדה. יכולים לבקש מכם, אם אתה מוכן לעשות את הוועדה ללא נוכחות הורים, התשובה שלכם תמיד תהיה לא. אני אהיה נוכח, גם אם אתם צריכים לנסוע רחוק, גם אם אתם צריכים מאוד להתאמץ, תמיד תגיעו לוועדה הזאת, קריטי. כי החלטת הוועדה היא החלטה שקשה מאוד אחר כך לשנות. זה לא אומר שאי אפשר, אבל זה מאוד קשה. במהלך הוועדה אתם תשבו ביחד עם אנשי המקצוע שיושבים בוועדה, וביחד תדונו בעתיד הילד הזה. ולכן חשוב שתגיעו, גם אם זה נראה לכם לא רלוונטי, גם אם זה עניין פורמלי בלבד, תגיעו לוועדה. זאת ועדת אפיון וזכאות. הוועדה הבאה היא ועדת הישארות. בוועדת הישארות אנחנו מבקשים את הזכות של הילד להישאר עוד שנה בגן חובה, או לחלופין עוד שנה בבית ספר יסודי. אחר כך כבר אין ועדות הישארות, אף אחד לא משאיר ילד. גם הישארות בבית ספר יסודי זה דבר מאוד מאוד נדיר, כמעט ולא קיים. בדרך כלל אנחנו מדברים באמת על הישארות עוד שנה בגן חובה. כל הילדים שהם ילידי אוגוסט ומטה, כעיקרון זכאים לעוד שנה בגן חובה. האם זה אומר שהם באופן אוטומטי יקבלו את זה? לא. כל הילדים מעל יולי ומעלה, זאת אומרת כל מי שנולד מינואר ועד סוף יולי, צריכה להיות סיבה מאוד טובה למה להשאיר אותם עוד שנה. שהסיבה היחידה שיכולה להיות זה הוכחה שהילד הזה הוא בתהליך שיקום, והישארות עוד שנה בגן יכול לשנות את עתיד ההשמה שלו. זאת אומרת, ילד שאם נשאיר אותו עוד שנה בגן יעבור מבית ספר כוללני לבית ספר רגיל, זאת סיבה להשאיר עוד שנה. ילד מאוד מאוד קטן פיזית, קטן בגיל, זאת סיבה להשאיר עוד שנה. אנחנו מדברים על ילדים שזה באמת נורא קיצוני אצלהם, לא על אותם ילדים גבוליים. אלו הסיבות להשאיר עוד שנה. ילד שבגלל מצב רפואי מסוים שנפטר, הפסיד שנה שלמה של לימודים, זאת סיבה מספקת להשאיר אותו עוד שנה, וכן הלאה.
לא כל הילדים שזכאים לעוד שנה יקבלו עוד שנה. אופציה נוספת לשנת הישארות זה שינוי השמה. זאת אומרת, ילד שעד היום היה בגן תקשורתי, וההורים מבקשים להעביר אותו לגן רגיל עם סייעת, על מנת לבחון אופציה של שילוב, גם הילדים האלה ייתכן מאוד ויאשרו להם עוד שנה בגן. מעבר לזה, כל שאר הילדים אמורים לזרום ביחד עם המחזור שלהם. האם לדעתי כל הילדים יכולים להתארם עוד שנה בגן? בוודאי. אין מסגרת טובה ממסגרת גנית, גם בגלל כמות הילדים וגם בגלל כמות שעות הטיפול. האם כל הילדים יהיו זכאים לעוד שנה בגן? התשובה היא לא. רוב הילדים לא יהיו זכאים לעוד שנה בגן, וזאת כנראה תהיה החלטת הוועדה. אבל אם הילד שלכם עבר זה שינוי מאוד משמעותי וכן הלאה, תבקשו ועדת הישארות. הוועדה השלישית היא ועדת ערער. ועדת ערער מיועדת לכל אותם ילדים שקיבלו השמה והשמה לא מתאימה לדעת ההורים, או שהיה שינוי מהותי בתקופה שעברה בין הוועדה הראשונה, ועדת אפיון וזכאות, אל ועדת ההשמה. אופציה נוספת לוועדת ערער, שהורה מסוים קיבל מסגרת מסוימת ספציפית, זאת אומרת גן ספציפי מסוים, ויש לו התנגדות לגן הספציפי הזה. אל שלושת הסיבות בהם אפשר לגשת בעצם לוועדת ערער. היא מתנהלת לקראת סוף החופש הגדול, מקום מאוד לא נעים להיות בו, כי המערכת מאוד לא אוהבת ערעורים, אבל שתדעו שזה קיים ויש לכם זכות לערער על ההשמה או על הזכאות שקיבלתם. עוד דברים שיכולים להיכנס לוועדת ערער זה אם ילד קיבל בשאלון רמה ציון מאוד נמוך וזה לא מאפשר שילוב, וזה ילד בר שילוב, אתם יכולים גם להגיע לוועדת ערער. אלה בעצם הוועדות שלנו, אני מקווה שזה עזר לכם, שיהיה לכולם יום נעים.